טוב, אני אתן הסבר מקדים על מה זה התקן הזה, דיו 178. אני אדבר מה חדש בתקן החדש, דיו 178C, ואני אסביר איך הכלים שלנו תומכים בתקן הזה. אז מה זה התקן דיו 178? זה תקן של רישוי תוכנה, אוקיי? יש תקן מקביל לו של רישוי חומרה, שזה הדיו 254. בארצות הברית זה ה-FAA, ובאירופה זה ESA, אוקיי? והרעיון של התקן הזה שהוא כולל את כל מחזור הפיתוח של התוכנה. הוא לא אומר לכם, שמעו, תן לי קוד, והקוד הזה, אני בודק אותו, והוא מרושע. זה הכל שהוא יכול לפתח בשיטה מסוימת, זה התחלה ועד הסוף. הוא דורש תהליך, הוא לא דורש לבנות את הקוד הסופי, אלא הוא דורש תהליך שלם, אוקיי? ולכן, כשמפתחים על פי התקן הזה, יש פה, צריך לחשוב טוב טוב איך הולכים לעשות את העבודה, כי זה יכול לגרום לכם אובר עבודה אם לא תתפתחו נכון. התקן הזה התפתח עם השנים, הוא התחיל בשנות ה-80, אתם רואים את התקן שלו? הוא התחיל ב-1980, ב-1985 הוא הופך ל-A, ב-92 הוא עבר ל-B, ועכשיו, ב-2011, יצאה גרסה חדשה C, וכנראה מי שהולך לרשיין, כדאי לו לרשיין, ב-C, כי ה-C, אני אסביר גם למה כדאי לו לרשם בתקן הזה. פשוט יותר ברור ומאפשר יותר אופציות לעבודה. אז ה-D-M-78-C זה בעצם B, שזה מה שקיים היום, זה רגליים של, הקדמיות של הכלב הזה פה, שהראש של הכלב זה בעצם תקן של סייפטי, שגוזר ממנו תקן של הנדסת מערכת. תקן של רישוי תוכנה, DO, 178, ותקן של רישוי החומרה, או firmware, DO 254. התקן הזה כולל בעצם שלושה תהליכים עיקריים. הוא דורש ממכם תכנון מדוקדק של מה שאתם הולכים לעשות, שזה הראשון, הוא דורש ממכם לתכנן את איך אתם הולכים לפתח, developing process, זה בעצם פרוסס של פיתוח, אוקיי? ומסביב לכל זה, שזה בעצם התהליך הכי העיקרי בתקן הזה, זה correction, כל הזמן לבדוק את עצמכם. אנחנו כל הזמן מדברים איתכם פה בכנס הזה של early verification, זאת אומרת, תנסו לבדוק את השגיאות שלכם מוקדם יותר בתהליך. זה מה שהתקן הזה רוצה. כשתמצאו את השגיאות שלכם מוקדם יותר בתהליך, אז המוצר שלכם יהיה טוב יותר, כל הזמן תבדקו את עצמכם, בכל שלב שאתם עובדים תבדקו את עצמכם, אפילו מההתחלה. אוקיי, שימו לב שזה כולל אפילו את השלב הפלנינג. תבדקו את עצמכם כל הזמן בצורה רציפה. צריך להגיש פה הרבה מסמכים בתקן הזה. תקן שדורש חבילות, ערים של מסמכים. אז הוא דורש חמישה שלושה סטנדרטים. אתם לא יכולים לתכנן דברים איך שאתם רוצים, אתם צריכים להגדיר סטנדרטים. כל סטנדרט שאתם רוצים, הוא לא מחייב אתכם בסטנדרט מסוים, הוא אומר לכם, תגדירו שלושה סטנדרטים של requirements, איך כותבים requirements, איך עושים את הדיזיין, ואת coding standards. אוקיי? וזה אתם חייבים לספק לרשויות. שוב פעם, כמו שאמרתי, ועוד. התקן דורש לכם לרשן את כל רכיבי התוכנה במערכת שלכם.
זה מה שאנחנו עושים. אנחנו יודעים לעשות את זה. אנחנו לא מספקים לכם מערכות הפעלה, ולא דרייברים, ולא board support package, אבל כשאתם הולכים לתק... כשאתם רוכשים את זה, חברות צד שלישי, תבדקו שהחברות האלה נתנו לכם רכיבים מרושיינים. FPJ נחשב כפירוור, והוא נפל תחת ה-PO 254. זה מחוץ לסקופ. יש לנו גם פתרון ל-254, הוא פחות כולל מאשר ה-278, אבל אפשר לדבר גם על זה. יש לנו פתרון גם כן, עשינו איזשהו דמו יחד עם איגל, אנחנו יכולים להציג לכם איך, את הנושא הזה של ה-254. קצת יותר מורכב פה. בגדול ככה, זה מה שהתקן, זה מה שהתקן הזה דורש ממך. אוקיי? טוב, אז נסתכל לי פה. יש לו ארבעה שלבים. שלב הראשון זה I-Level Requirements. שלב השני זה Low-Level Requirements, Source Code ו-Object Code. זה דרישה, ככה צריך לבנות את תהליך הפיתוח שלכם. I-Level Requirements זה בעצם זה דרישות I-Level שנגזרות בדרך כלל מהנדסת המערכת, מדרישות הנדסת המערכת שיודעות לתוכנה. Low-Level Requirements זה אלבורציה של ה-I-Level Requirements, בדרך כלל זה איזשהו, זה יכול להיות טקסטואלי או דיאגרמות ויז'יו, או במקרה שלנו מודל סימולי, אוקיי? ההגדרה של Low-Level Requirements היא ש... מתוך ה-requirements האלה אפשר כבר לכתוב את הקוד, אוקיי? זה הגדרה של low-level requirements. כי מ-high-level requirements אי אפשר להתחיל לכתוב קוד. אבל אם אתם מפרטים אותם לרמת מערכות וכך הלאה, אפשר להתחיל לכתוב את הקוד מתוך הדרישות האלו. אחרי ה-low-level requirements אתם מייצרים את הקוד ואחר כך מקמפלים אותו, אוקיי? אז source code זה הקוד שמיוצר, קוד C שמיוצר מה-low-level requirements, ו-object code זה הקוד המקומפל, אוקיי? בכל שלב, תשימו לב, אתם צריכים לעשות איזושהי ולידציה לשלב הקודם, או מול עצמו. למשל, ב-requirements, ב-I-Level Requirements, בשלב הראשון, אז מה שצריך לעשות זה ולידציה של ה-I-Level Requirements בינם לבין עצמם. זאת אומרת, אם ה-requirements הם נכונים, האם הם סתירות, האם הם שלמים, האם חסר משהו, אוקיי? זה אפשר לעשות למשל על ידי, או לעבור על המסמך ולהתדיין, או אם יש לכם איזשהו פרוטוטייפ, כבר עשיתם פרוטוטייפ של המערכת, אתם יכולים להשתמש בפרוטוטייפ הזה כדי לעשות ולידציה של הדרישות, או על ידי סימולציות. אפשר גם על ידי סימולציות להראות שהדרישות האלה ולידיות. אוקיי? אחרי שאתם מייצרים את ה-Level Requirements, אתם מייצרים את ה-Low-Level Requirements, גוזרים אותו, והוא צריך להיות, אתם צריכים לוודא שא' הוא מקושר ל-Level Requirements, שכל דרישה פה, שכל... אלמנט פה מקושר לאיזושהי I-Level Requirements, אוקיי? וגם לבדוק שהוא בעצם מבצע את כל מה שה-I-Level Requirements עושה, אוקיי? בתהליך הפיתוח המסורתי פשוט היו יושבים פה, אם זה היה למשל קוד טקסטואלי וזה היה איזושהי דיאגרמת ויז'יו, או אפילו גם כן קוד טקסטואלי מפורט יותר, היו יושבים כמה חבר'ה ועושים איזשהו design review. האם באמת זה תואם לזה? זה בתהליך הפיתוח המסורתי, ככה זה התחיל בשנות ה-80. אוקיי? אני צריך לעמוד, אני צריך לייצר סטנדרט גם כן ל-Low-Level Requirements האלה. אוקיי? אני לא יכול לכתוב סתם ל-Low-Level Requirements, ואני מצייר ריבועים, דיאגרמות ויז'יו, או UML, או לא יודע, מה שאתם רוצים. זה צריך לעמוד איזשהו סטנדרט של כתיבת רישום הגרפיקה הזאת, או הטקסט הזה. אחרי שאני מבדל את ה-Low-Level Requirements מול I-Level Requirements, אני עושה אותו דבר אל ה-Source Code, אני כותב Source Code, ידני, בדרך כלל זה בתהליך המסורתי, ואז ה-source code, אני גם כן צריך איזה שהם סטנדרט של ה-source code, אני גם כן צריך לוודא שה-source code הוא זהה ל-low-level requirements, שוב פעם, אני עושה code review, על ה-source code, מסתכל על code review, מסתכל על ה-low-level requirements, ורואה שבעצם כל שורת code בעצם מקושרת לי, היא עושה מה שה-low-level requirements ביקש ממני, אני צריך גם traceability אחורה, זאת אומרת, אני צריך קישוריות בין שני אלו, ואחרי שאני בודק את ה-source code, אני מקמפל אותו ועושה אותו דבר ל-object code. אני מקמפל ואז עושה טסטינג מול ה-low-level requirements, זה פחות מקומפל, אני יכול להריץ אותו, אז אני מריץ אותו מול ה-low-level requirements ומריץ אותו מול ה-high-level requirements. אוקיי? לבדוק שהוא בעצם מקיים גם את זה וגם את זה. אוקיי? במקרים... בגלל שהתהליך הזה הוא מורכב והוא דורש עוד עבודה ידנית, אז יש נושא של...
עבור התקן הזה, זה אומר שאתם יכולים להסתמך על תוצאות של הכלי, אוקיי? בלי לעשות ריוויו של התוצאות האלה, אוקיי? אם אתם מרשנים את הכלי, זה אומר שתוצאות שלו נכונות, אוקיי? לא צריך לעבור עליהם ולבדוק האם באמת נכונות, לא צריך לעבור, אוקיי? אז עד לא מזמן, היה בעצם רק כלי מרושן אחד, שזה בעצם ה-Code Coverage Tool, אוקיי? בדרך כלל רשינו את ה-Code Coverage, וכל השאר עשו בצורה ידנית. עם ההכנסה של Model Based Design או מודלים גרפיים, התהליך השתנה קצת, אוקיי? וזה המודל עבור לסימולינק. שימו לב קודם כל שיש פה הרבה כלים ירוקים, כלומר הכל נהיה פה ירוק, כי הכל כבר, אצלנו כבר הכל מרושיין. ופה אצלנו, בנושא של ה-ILO Requirements, זה אותם מסמכים, Doors, Award והוולידציה, אותו דבר, אנחנו לא יכולים לסייע לכם, אבל ה-Low-Level Requirements אפשר להציג אותו באמצעות מודל סימולינק, אוקיי? במודל סימולינק יש לנו עבור סטנדרטים, אוקיי? ואני יכול לעשות לו טסטינג מול ה-ILO Requirements. אני יכול ממש להריץ אותו, אני אעשה אותו אקסקיוטיבול, לעומת המסמך ויז'יו או קוד טקסטואלי שאני לא יכול להריץ, אני רק צריך לבדוק אם באמת זה מקושר. פה אני ממש יכול להריץ את המודל סימולינק הזה ולבדוק האם הוא באמת מקיים את ה-ILO Requirements. כמו כן, יש לי קישוריות, אני חושב שנתי הזכיר את זה, אני יכול לקשר מודל למסמכי Word, Doors, Excel, אוקיי? כלי מרושיין שמרשן לי את התהליך הזה, אוקיי? אני יכול לייצר עכשיו קוד אוטומטי מהתהליך, מהמודל סימולינק, אוקיי? הקוד האוטומטי הזה, הוא עומד, אנחנו מייצרים קוד שעומד באיזשהו סטנדרט שנקרא AGC, שזה MISRA for Automatic Code Generation, MISRA AGC. אני יכול לבדוק אותו מול המודל, יש לנו כלי שבודק אותו מול המודל, בודק שבעצם הקוד נוצר מהמודל, כן? את יודעת הרישיון של הקוד? הוא מתאים לסטנדרט של קודינג. צריך... כן. לא, סימולינק קודר. כן, אני מדבר על סטנדרט של קוד, קוד סטנדרט. אוקיי? לא על הרישיון. הרישיון נעשה על ידי כלי אחר שבעצם בודק את המודל סימולינק מול הקוד C. בודק שבעצם הקוד C הגיע למודל סימולינק. ואז עושה את הווריפיקציה. הכלי הזה בעצם נותן לנו משהו... הכלי הזה יחד עם הקודר יצא לנו איזשהו משהו ששווה ערך לקודר מרושיין. וכאילו רישנו את הקודר, אוקיי? כי אז ביקשו מאיתנו לעשות איזשהו כלי שבודק את הערך עצמנו. ולמרות שאין לנו באגים, המפקים כבר רשמו מיליוני שורות קוד ללא באג בכלי הצלחות אוטומטי, עדיין הרשויות לא מבינות לזה ואומרות, אני רוצה לבדוק שבאמת הקוד יוצר מהמודל, לבדוק לי אותו. יש עוד כלי שבודק שהקוד יוצר מהמודל רק עבור התקן הזה. בנינו כלי רק עבור התקן הזה. יש לנו עוד כלי. כלי שהוא במיוחד עבור התקן הזה. שבודק שהקוד, לוקח את המודל, לוקח את הקוד, ובודק שהמודל והקוד זהים. אוקיי? ואז החבילה הזאת היא שוות ערך ל... כאילו רישנו את היצירת קוד שלנו. אוקיי? יש את ריסביליות בין הסורס קוד למודל. אתם רואים, הסתכלתם על ה... קוד שנוצר, הוא מופיע עם הערות של איזה בלוקים מהם הוא נוצר, הבלוקים שמהם הוא נוצר מופיעות בתור הערות בסורס קוד, וגם ה-requirements שנכנסות, שמקושרות למודל יורדות לסורס קוד. תראו את ה-requirement מהקובץ הטקסטואלי יורדות אל הקוד C, אוקיי? ואחר כך אני יכול גם כן לקמפל אותו ולעשות כל מיני בדיקות מול המודל. כן, אני עושה עכשיו, יש לי אובג'קט קוד, יש לי את המודל, אני מריץ את האובג'קט קוד מול המודל ורואה שזה זהה, אוקיי? ואני יכול להריץ אותו גם כן מול ה-I-Level Requirements, אוקיי? שוב פעם, אתם רואים שכמעט כל התהליך הזה הוא מרושן. את הרישיון. אוקיי, וזה החוזק שלנו. המודל סימולינק, אם אתם כותבים את זה בצורה ידנית, את הקוד, ה-Low-Level Requirement שלכם יהיה טקסטואלי או
יכול לעשות טסטים של מודל סימולינג את עצמו. אוקיי? לבדוק את ה-Low Level Requirements מול ה-High-Level Requirements. אוקיי? וזה החוזק של השיטה הזאת. טוב, לא נדבר פה על כלים. יש לנו הרבה כלים שתומכים בכל השלבים של ה-DO. אם תרצו, אחר כך אני אפרט לכם, תבואו אליי אחרי זה, אני אפרט לכם את השלבים. מה שאני רוצה לדבר זה על DO 178C. ה-DO 178B, הוא התחיל לפני 20 שנה. זאת אומרת, DO היה ב-1992, או 20 שנה ב-1992 לא היו כלי מאטוורקס כאלה, לא היו בכלל כלים מהסוג הזה, אוקיי? כלי התוכנה השתנו, יש לנו כלים מסוג של מאטוורקס, יש לנו אובייקט אוריינטד בכלל, יש לנו פורמל מתודס, כלים של פורמל מתודס, אוקיי? ועולם העולם מתקדם, אבל עולם התעופה הוא איטי, הוא הולך אחריו בצורה איטית, הוא לא רץ מהר, והגיע הזמן שהוא יתעדכן במה שקורה באמת בעולם הזה. ולכן יצא עכשיו ה-DO 178C אחרי 20 שנה. ה-DO הוא בעצם, פיתחו את התקן הזה באמצעות מפגשים המון המון מההמלצות שהוא נתן להם. הגרסה יצאה ב-2012. פיתוח של התקן היו שבע ועדות, קוראו להם SG סאב גרופס, אוקיי, שכל ועדה ישבה על חלק אחר של, של התקן, והחלק הכי חשוב עבורנו זה ה-Model Based Design and Verification, זה הוועדה שבה ישב הנציג שלנו, בין פוטר, וקידם את הכלים שלנו. יש, הייתה גם ועדה של נושא של Object Oriented, ה-DO לא כל כך אוהב אובג'קט אוריינטד, יש פה נושאים של, שהם קשים מבחינת סייפטי בנושא של אובג'קט אוריינטד, כל הירושות והדינמיק מרוי הלוקיישן וכל הדברים האלה זה קצת קשה בעולם התעופה, אבל הם כן הסכימו לקבל איזשהו סאבסט של אובג'קט אוריינטד, והנושא של הפורמל מתודס גם כן נכנס חזק. ה-DO 178B, ה-DO 178C, מה שהם עשו, הם לא שינו את הקור, את המסמך המרכזי של ה-DO 178, הם פשוט הוסיפו עוד תוספות, ל-supplements ל-DO 178. כל השינויים בין ה-P ל-C הם לא במסמך המרכזי, לא בקור המרכזי, אלא באמצעות מין סעיפים נוספים, supplements. אוקיי? ויש לנו תוספות עבור רישום כלים, עבור הגדילים שאתה חשוב לנו, ועבור פורמל מתודס. זאת אומרת, זה מסמכים נוספים, בנוסף, יושבים על ה-DO 178. לא מצבנו. אז ככה, מה שאני אומר זה מעניין אתכם, או ש... כי עכשיו אני נכנס טיפה לפרטים? כי עכשיו זה היה קצת כללי, אפשר להיכנס טיפה לפרטים, אבל אם זה, זה הסוף, אז אני אשחרר אתכם פה. אוקיי? בגדול, מה שאני רוצה להגיד, אני לא אלאה אתכם יותר, אבל בגדול מה שאני רוצה להגיד, בגלל שישבנו בוועדה, בגלל שישבנו בוועדה, דחף חזק
כל הנושא הזה של שימוש בכלים שלנו היה מאופל. אוקיי, הוא היה טיפה מאופל, כי כשתיקון התקן הזה, הכלים האלה לא היו קיימים, אבל עכשיו, כשתיקון התקן של 8C, יש התייחסות ממש נקודתית לכלים שלנו, ואפשר בוודאות להגיד שהכלים שלנו, התקן הזה, הכלים שלנו תומכים בצורה מאוד אינטנסיבית. אוקיי? יש הרבה סיפורי משתמש של משתמשים שרשיינו עם הכלים שלנו. יורוקופטר, אני חושב שג'ון שטרימן נציג את השקף הזה. יש את EADS, שגם כן רשיינו אותי משהו 8D. יש פה את החברה של להב שגרנטו. האמת שהם היו כולבים את התארות, אבל בכל כך זמן הם לא יכלו. עבר השנים, אוקיי, זהו, שחרר אתכם. כן. I-Level Requirement זה בעצם זה דרישות I-Level שנגזרות בדרך כלל מהנדסת המערכת, מדרישות הנדסת המערכת שיורדות לתוכנה. Low-Level Requirement זה אלבורציה של ה-I-Level Requirements, בדרך כלל זה איזשהו... זה יכול להיות טקסטואלי או דיאגרמות ויז'יו, או במקרה שלנו מודל סימולי, אוקיי? ההגדרה של low-level requirements היא שמתוך ה-requirements האלה אפשר כבר לכתוב את הקוד, אוקיי? זה ההגדרה של low-level requirements. כי מ-high-level requirements אי אפשר להתחיל לכתוב קוד. אבל אם אתם מפרטים אותם לרמת מערכות וכך הלאה, אפשר להתחיל לכתוב את הקוד מתוך הדרישות האלו. אחרי ה-low-level requirements אתם מייצרים את הקוד ואחר כך מקמפלים אותו. אוקיי? אז source code זה הקוד שמיוצר, קוד C שמיוצר מה low-level requirements, ו-object code זה הקוד המקומפל. אוקיי? בכל שלב, תשימו לב, אתם צריכים לעשות איזושהי ולידציה לשלב הקודם, או מול עצמו. למשל, ב-requirements, ב-i-level requirements, בשלב הראשון, אז מה שצריך לעשות זה ולידציה של ה-i-level requirements בינם לבין עצמם. זאת אומרת, אם ה-requirements הם נכונים, האם הם סתירות, האם הם שלמים, האם חסר משהו. אוקיי? זה אפשר לעשות למשל על ידי או לעבור על המסמך ולהתדיין, או אם יש לכם איזשהו פרוטוטייפ, כבר עשיתם פרוטוטייפ של המערכת, אתם יכולים להשתמש בפרוטוטייפ הזה כדי לעשות ולידציה של הדרישות, או על ידי סימולציות, אפשר גם על ידי סימולציות להראות שהדרישות האלה ולידיות. אוקיי? אחרי שאתם מייצרים את ה-level requirements, אתם מייצרים את ה-low-level requirements, גוזרים אותו, והוא צריך להיות, אתם צריכים לוודא, שא' הוא מקושר ל-level requirements, שכל דרישה פה, שכל אלמנט פה מקושר לאיזושהי i-level requirements, אוקיי? וגם לבדוק שהוא בעצם מבצע את כל מה שה-i-level requirements עושה, אוקיי? בתהליך הפיתוח המסורתי פשוט היו יושבים פה, אם זה היה למשל קוד טקסטואלי, וזה היה איזושהי דיאגרמת ויז'יו, או אפילו גם כן קוד טקסטואלי מפורט יותר, היו יושבים כמה חבר'ה ועושים איזשהו design review. האם באמת זה תואם לזה? זה בתהליך הפיתוח המסורתי, ככה זה התחיל בשנות ה-80. אוקיי? אני צריך לעמוד, אני צריך לייצר סטנדרט גם כן ל-low-level requirements האלה. אוקיי? אני לא יכול לכתוב סתם low-level requirements, ואני מצייר ריבועים, דיאגרמות ויז'יו, או UML, או לא יודע, מה שאתם רוצים. זה צריך לעמוד איזשהו סטנדרט של כתיבת רישום הגרפיקה הזאת, או הטקסט הזה. אחרי שאני מבדל את ה-low-level requirements מול i-level requirements, אני עושה אותו דבר אל ה-source code, אני כותב source code ידני, בדרך כלל זה בתהליך המסורתי, ואז ה-source code, אני גם כן צריך איזה שהם סטנדרט של ה-source code, אני גם כן צריך לוודא שה-source code הוא זהה ל-low-level requirements, שוב פעם, אני עושה code review, על ה-source code, מסתכל על code review, מסתכל על ה-low-level requirements, ורואה שבעצם כל שורת code בעצם מקושרת לי, היא עושה מה שה-low-level requirements ביקש ממני, אני צריך גם טרייסבילי אחורה, זאת אומרת, אני צריך קישוריות בין שני אלו. ואחרי שאני בודק את הסורס קוד, אני מקמפל אותו ועושה אותו דבר לאובג'קט קוד. אני מקמפל ואז עושה טסטינג מול ה-low-level requirements, זה פקוד מקומפל, אני יכול להריץ אותו, אז אני מריץ אותו מול ה-low-level requirements ומריץ אותו מול ה-high-level requirements. אוקיי? לבדוק שהוא בעצם מקיים גם את זה וגם את זה.
אוקיי? במקרים, בגלל שהתהליך הזה הוא מורכב ודורש המון עבודה ידנית, אז יש נושא של רישום כלים. אם אתם רשמים איזשהו כלי עבור התקן הזה, זה אומר שאתם יכולים להסתמך על תוצאות של הכלי, אוקיי? בלי לעשות ריוויו של התוצאות. אוקיי? אם אתם רשמים את הכלי, זה אומר שהתוצאות שלו נכונות. אוקיי? לא צריך לעבור עליהם ולבדוק האם באמת נכונות. לא צריך לעבור, אוקיי? אז עד לא מזמן היה בעצם רק כלי מרושן אחד, שזה בעצם הקוד קאבריג' טול. אוקיי? בדרך כלל רשינו את הקוד קאבריג' וכל השאר עשו בצורה ידנית. עם ההכנסה של מודל בייס דיזיין או מודלים גרפיים, התהליך השתנה קצת, אוקיי? וזה המודל עבור לסימולינק. שימו לב קודם כל שיש פה הרבה כלים ירוקים, כלומר הכל נהיה פה ירוק, כי הכל כבר, אצלנו כבר הכל מרושיין. ופה אצלנו, בנושא של ה-ILO requirements, זה אותם מסמכים, doors, award והוולידציה, אותו דבר, אנחנו לא יכולים לסייע לכם. אבל ה-low-level requirements, אפשר להציג אותו באמצעות מודל סימולינק. אוקיי? במודל סימולינק, יש לנו עבור סטנדרטים, אוקיי? ואני יכול לעשות לו טסטינג מול ה-ILO requirements. אני יכול ממש להריץ אותו, הוא executable. לעומת המסמך ויז'יו או קוד טקסטואלי שאני לא יכול להריץ, אני רק צריך לבדוק אם באמת זה מקושר. פה אני ממש יכול להריץ את המודל סימולינק הזה ולבדוק האם הוא באמת מקיים את ה-ILO requirements. כמו כן, יש לי קישוריות, אני חושב שנתי הזכיר את זה, אני יכול לקשר מודל למסמכי וורד, דורס, אקסל, אוקיי? כלי מרושיין שמרשן לי את התהליך הזה, אוקיי? אני יכול לייצר עכשיו קוד אוטומטי מהתהליך, מהמודל סימולינק, אוקיי? הקוד האוטומטי הזה, הוא עומד, אנחנו מייצרים קוד שעומד באיזשהו סטנדרט שנקרא AGC, שזה MISRA for Automatic Code Generation, MISRA AGC. אני יכול לבדוק אותו מול המודל, יש לנו כלי שבודק אותו מול המודל, בודק שבעצם הקוד נוצר מהמודל, כן? את אומרת על הרישיון של הקוד? הוא מתאים לסטנדרט של קודינג. צריך... כן. לא, סימולינק קודר. כן, אני מדבר על סטנדרט של קוד, קוד סטנדרט. אוקיי? לא על הרישיון. הרישיון נעשה על ידי כלי אחר שבעצם בודק את המודל סימולינק מול הקוד C. בודק שבעצם הקוד C הגיע למודל סימולינק. ואז עושה את הוויריפיקציה. הכלי הזה בעצם נותן לנו משהו, הכלי הזה יחד עם הקודר יצא לנו איזשהו משהו ששווה ערך לקודר מרושיין. כאילו רישמנו את הקודר, אוקיי? כי אז ביקשו מאיתנו לעשות איזשהו כלי שבודק את הערך עצמנו, ולמרות שאין לנו באגים, המפקים כבר רשמו מיליוני שורות קוד ללא באג עדיין הרשויות לא מבינות לזה ואומרות, אני רוצה לבדוק שבאמת הקוד יוצר מהמודל, לבדוק לי אותו. יש עוד כלי שבודק שהקוד יוצר מהמודל רק עבור התקן הזה, בנינו כלי רק עבור התקן הזה. יש לנו עוד כלי, כלי שהוא במיוחד עבור התקן הזה, שבודק שהקוד, הוא לוקח את המודל, לוקח את הקוד, ובודק שהמודל והקוד זהים, אוקיי? ואז החבילה הזאת היא שוות ערך ל... כאילו רישנו את היצירת קוד שלנו, אוקיי? יש את טרסביליות בין הסורס קוד למודל, אתם רואים, הסתכלתם על הקוד שנוצר, הוא מופיע עם הערות של איזה בלוקים, הבלוקים שמהם הוא נוצר מופיעות בתור הערות בסורס קוד, וגם ה-requirements שמקושרות למודל יורדות לסורס קוד, תראו את ה-requirements מהקובץ הטקסטואלי יורדות אל הקוד C, אוקיי? ואחר כך אני יכול גם כן לקמפל אותו ולעשות כל מיני בדיקות מול המודל. כן, אני עושה עכשיו, יש לי אובג'קט קוד, יש לי את המודל, אני מריץ את האובג'קט קוד מול המודל ורואה שזה זהה, אוקיי? ואני יכול להריץ אותו גם כן מול ה-I-Level Requirements, אוקיי? שוב פעם, אתם רואים שכמעט כל התהליך הזה הוא מרושן.
את הרישיון. אוקיי, וזה החוזק שלנו. המודל סימולינק, אם אתם תוכלים את זה בצורה ידנית, מול ה-I-Level Requirements. אוקיי? וזה החוזק של השיטה הזאת. טוב, לא נדבר פה על כלים. יש לנו הרבה כלים שתומכים בכל השלבים של ה-DO. אם תרצו, אחר כך אני אפרט לכם, תבואו אליי אחרי זה, אני אפרט לכם את השלבים. מה שאני רוצה לדבר זה על DO 178C. ה-DO 178B, הוא התחיל לפני 20 שנה. זאת אומרת, היה ב-1992, ב-1992 לא היו כלי מאטוורקס כאלה, לא היו בכלל כלים מהסוג הזה, אוקיי? כלי התוכנה השתנו, יש לנו כלים מסוג של מאטוורקס, יש לנו אובג'קט אוריינטד בכלל, יש לנו פורמל מתודס, כלים של פורמל מתודס, אוקיי? ועולם מתקדם, אבל עולם התעופה הוא איטי, הוא הולך אחריו בצורה איטית, הוא לא רץ מהר, והגיע הזמן שהוא יתעדכן במה שקורה באמת בעולם הזה. ולכן יצא עכשיו ה-DO 178C אחרי 20 שנה. ה-DO הוא בעצם, פיתחו את התקן הזה באמצעות מפגשים המון המון מההמלצות שהוא נתן להם. הגרסה יצאה ב-2012. פיתוח של התקן היו 7 ועדות, קוראו להם SG סאב גרופס, אוקיי, שכל ועדה ישבה על חלק אחר של התקן, והחלק הכי חשוב עבורנו זה ה-Model Based Design and Verification, זה הוועדה שבה ישב הנציג שלנו, בין פוטר, וקידם את הכלים שלנו. הייתה גם ועדה של נושא של Object Oriented, ה-DO לא כל כך אוהב Object Oriented, יש פה נושאים של שהם קשים מבחינת סייפטי בנושא של Object Oriented, כל הירושות והדינמיק מורי הלוקיישן וכל הדברים האלה, זה קצת קשה בעולם התעופה, אבל הם כן הסכימו לקבל איזשהו סאבסט של Object Oriented, והנושא של הפורמל מתודס גם כן נכנס חזק. ה-DO 178B, ה-DO 178C, מה שהם עשו, הם לא שינו את הקור, את המסמך המרכזי של ה-DO 178, הם פשוט הוסיפו עוד תוספות, סופלמנטס ל-DO 178. כל השינויים בין ה-DO ל-C הם לא במסמך המרכזי, לא בקור המרכזי, אלא באמצעות מין סעיפים נוספים, סופלמנטס. ויש לנו תוספות עבור רישום כלים, עבור הגדילים שזה חשוב לנו, עבור אופציות אוריינטד, ועבור פורמל מתודס. זאת אומרת, זה מסמכים נוספים, בנוסף, יושבים על ה-DO 178. לא מצבנו. אז ככה, מה שאני אומר זה מעניין אתכם, או ש... כי עכשיו אני נכנס טיפה לפרטים? כי עכשיו זה היה קצת כללי. אפשר להיכנס טיפה לפרטים, אבל אם זה הסוף, אז אני אשחרר אתכם פה.
אוקיי? בגדול, מה שאני רוצה להגיד, אני לא אלה אתכם יותר, אבל בגדול מה שאני רוצה להגיד, בגלל שישבנו בוועדה, אוקיי? יש הרבה סיפורי משתמש של משתמשים שרישיינו עם הכלים שלנו. יורוקופטר, אני חושב שג'ון שטרימן מציג את השקף הזה. יש את EADS, שגם כן רישיינו אותי ב-68D. יש פה את החברה של להב שגרנטו. האמת שלא יוכל להביא לך את הערוץ, אבל בכל כך זמן הם לא יכלו. עבר השני, רציניים, פיתוח ורישוי רציניים בפרויקט שלהם.